כיצד ניתן להתגבר על החטא? כפרה. בספר כפרה, דרק פרינץ מלמד באופן ברור ומקיף מה התרחש על הצלב וכיצד זה יכול לשנות את החיים שלנו כיום. בסדרת השידורים הזו אנחנו נתמקד בהיבט מאוד מיוחד של הצליבה של ישוע ונענה על השאלה, מה הצלב יכול לחולל בתוכי? כיצד הצלב יכול לפעול בי? בדרך כלל אנחנו עסוקים במה שהצליבה של ישוע השיגה עבורנו. זה כמובן מאוד משמח לגלות את כל מה שישוע השיג עבורנו כאשר הוא היה תלוי על הצלב. הוא נענש כדי שלנו יסלח, הוא נפצע כדי שאנו נרפא. ישוע נעשה לחטא בחטאינו כדי שאנו נהיה לצדיקים. הוא מת את מותנו כדי שנקבל את חייו. הוא הפך לכללה כדי שאנחנו נרש את הברכה. הוא נשא את העוני שלנו כדי שאנחנו נהנה מהשפע שלו. הוא נשא את הבושה שלנו כדי שלנו יהיה את הכבוד שלו. הוא סבל את התחייה שלנו כדי שאנחנו נזכה בקבלה שלו. והרשימה עוד ארוכה. אך אל תעצרו כאן. הרבה מאמינים מסתפקים בזה, והתפילות שלהם מתרכזות בלבקש עוד ועוד. חיי האמונה שלהם נעשים שטחיים ובלתי מספקים, משום שזה לא היעד הסופי של אלוהים. כעת, אנחנו נרחיב צעד אל תחום חדש. מה תכנן אלוהים שהצלב יעשה בתוכנו? אנחנו לעולם לא נזכה ליהנות לגמרי מהיתרונות של הצליבה של ישוע, אלא אם נאפשר לצלב לעשות את פעולתו בתוכנו. כמעט כל הבעיות מהם סובל גוף המשיח, הן באופן כללי והן באופן אישי, נובעות מהכישלון שלנו להניח לצלב לעשות את פעולתו בנו. נתבונן לרגע בבעיה של הקהילה הגלטית, בסריות שהתבטאה בלגליזם. הבעיה הזו הטרידה את שאול הרבה יותר מאשר החטא הגלוי בקהילה הקורינטית. הטיפול בחטא של הקורינטים היה פשוט יותר מהטיפול בגרסה המזויפת הזו של האמונה. אני קורא מהגלטים ג' פסוק 1. גלטים, חסרי דעת, מי יטעה אתכם בכשפיו לבלתי שמוע אל האמת, אחרי אשר צויר ישוע המשיח הצלוב לנגד עיניכם. המאמינים הגלטים, המלאים ברוח הקודש, כושפו. מה עשה הכישוף? הוא טשטש את החזון של ישוע המשיח הצלוב, שזה הבסיס היחיד לכל ההספקה של אלוהים בחיינו. מרגע שחזון הצלב בחיינו מטושטש, אנחנו לא נהנה עוד מההספקה של אלוהים עבורנו. חשוב שנזכור שעל הצלב ישוע הנחיל לשטן ולכל הממלכה שלו תבוסה מוחלטת, נצחית ובלתי הפיכה. השטן לא יוכל לעשות שום דבר כדי לשנות את העובדה הזו, מלבד לנסות לעבר את העיניים שלנו לאמת הזו. וזה בדיוק משהו להוט מאוד לעשות לכל אחד ואחת מאיתנו. אך לשמחתנו הרבה, הברית החדשה לעולם לא מתמקדת רק בבעיה. היא תמיד מציגה את הפתרון לבעיה. באיגרת אל הגלטים מופיע הפתרון לקהילה שאיבדה את חזון צלב המשיח. באיגרת הזו מופיעים 5 שחרורים שאנחנו יכולים לחוות כאשר אנחנו מאפשרים לצלב לפעול בתוכנו. שוב, חשוב להדגיש שאני לא מדבר על מה שישוע עשה עבורנו על הצלב. אנחנו באמת יכולים להודות לו על כך עד בלי די, אבל אל תעצרו שם. יש משהו שצריך לקרות בתוך כל מאמין, באמצעות הצלב, על מנת שהבעיות שלנו יקבלו טיפול יסודי מהשורש. לפניכם 5 השחרורים שנעשו אפשריים עבורנו על ידי הצלב. שחרור מהעידן הנוכחי, שחרור מהתורה,
שחרור מהעצמי, שחרור מהבשר, שחרור מהעולם. בסדרת השידורים האלה אנחנו נתמקד בכל פעם בשחרור אחד שנעשה אפשרי עבורנו דרך הפעולה של הצלב של ישוע בחיינו.